אני קיבלתי שאלה מאוד אמיצה. והוא כתב לי כך: אני אדם ביקורתי ומטיף. מה אני אעשה? אני רואה את כל הפגמים בכל אדם. ובכללי אני מאוכזב מאנשים. על הדרך יצא לי לאבד הרבה חברי נפש חשובים ויקרים לי. את יכולה לעזור לי להתאפס על החיים? אני מעריכה את הפנייה שלך ואת היכולת לכתוב באומץ לב מגרעות שאתה רואה בעצמך. כי מודעות היא חצי מהדרך. אז מה גורם לאדם להיות ביקורתי, אתם יודעים? גאווה או שיקוף? ואני אסביר. אדם בעל גאווה שחושב שהכל מגיע לו וכולם צריכים לרקוד סביבו ולמלא את בקשותיו, וכחלק ממידת הגאווה לא נאה לו להכביר במילים, אז הוא מקצר בתיאורים והסברים והוא מצפה שאחרים יבינו לבד מה הם צריכים לעשות כדי להפוך אותו למאושר. אז מה לעשות? הנבואה ניתנה בימינו או לשוטים או לקטנים. אז כנראה שהחברים שלו לא נמנים לא על אלה ולא על אלה, והם קצת יותר חכמים, אבל הם לא נביאים לנחש את משאלות ליבו. ולכן אותו אדם גבל לב מתאכזב בקלות בכל פעם שאי מי לא ענה לדרישותיו ולא סיפק את חשקי ליבו. אדם כזה צריך לעבוד על המידות עד שיגיע לענווה והכרה שאף אחד בעולם לא חייב לו שום דבר. וכל מה שהוא מקבל זה בחסד ורחמים. כך תעצר מגפת הביקורת שלו כלפי האחרים, ויהיה נעים ונוח לסביבה להיות במחיצתו. הדבר השני שמביא את האדם לביקורתיות יתר הוא השיקופים של בני האדם. כשאני אומרת שיקופים, אני מתכוונת למעשים שבני האדם נוהגים בסביבתו, שהם גורמים לו להיות מתוסכל רק מלראות אותם מתנהגים ככה. והוא מיד מתפרץ ומתחיל להטיף ולחנך אותם על רוע מעלליהם. שאם נאמר את האמת, רוע מעלליהם הם ההשתקפות המדויקת של האדם המטיף ושל מעשיו. אז רגע, איך זה יכול להיות? אבל ההתנהגות הקלוקלת שלהם מוציאה אותו מדעתו, לא ההתנהגות שלו. אז אולי הוא מתוקן יותר מהם? והתשובה היא לא. אדם לא יכול לראות מידה אצל חברו שהיא לא קיימת בו. אולי המינונים יהיו קצת שונים, אבל אנשים בעלי עין טובה. אתם יכולים לשים מולם אויב, אדם רע שידבר אליהם לא יפה ויתנהג בצורה אגרסיבית. אבל אם יגידו, הגיע איזה אדם חמוד, נחמד, קצת היפראקטיבי, חי כזה, שמח, יש לו טונים קצת גבוהים, אולי הוא חזן, הוא גם יודע לעמוד על שלו, הוא בא והוא ביקש ממני עזרה. הם אפילו לא שומעים את האיום בקול שלו. הם לא רואים דבר רע, כי הם מפרשים אותו ואת העולם מהעיניים הטובות שלהם. ואילו אדם אחר שמידותיו מקולקלות, אם נעמיד מולו אדם תם וישר שישוחח איתו בנועם ובחן, הוא ימצא בתם הזה רק דברים רעים. הוא יגיד שהוא שחקן, הוא משחק אותה רגוע, וזה לא עובד עליו כל הפוזות האלה, ושהוא לא מאמין לאף אחד, ושאותו אדם צבוע ושקרן ועוד כל מיני תארים. כי כל אדם שפגש בו משקף לו את עצמו, את נקודת המבט שלו, והוא רואה את העולם דרך גוון המשקפיים שלו. יש פתגם שאומר, מחלון אחד הביטו שניים, אחד ראה בוץ, שני שמיים. כי השאלה לא על מה אתה מסתכל, אלא מה אתה רואה כשאתה מסתכל. ומה שאתה רואה זה הדברים שנוגעים ומפריעים לך. אז איך ייתכן שאדם לא מודע לזה? או יותר מדויק, הוא לא מודע לעצמו והוא עוד מטיף ומתקן אחרים, בפרט שהוא עצמו לוקה באותו דבר. אז המשנה באבות אומרת, עשה לך רב וקנה לך חבר. למה אדם צריך רב או חבר? כי כמו שהגמל לא רואה את הדבשת של עצמו והוא עשוי לצחוק על החבר שלו שיש לו גיבנת, ככה האדם לא רואה את הפגמים והחסרונות של עצמו. זו בעצם מתנה וחסד שבורא עולם עשה איתנו. כי אם היינו ערים בכל רגע נתון לחסרונות שלנו, היינו מתמוטטים ולא היה לנו חשק להתקדם. זאת הסיבה שהאדם לא רואה את חסרונותיו. לכן צריך רב, מדריך, מטפל, חבר, שיעיר את תשומת ליבו ויתווה אותו לדרך הנכונה. חבר אמיתי זה לא אדם שרק מפרגן עם קשר ובלי קשר, והופך אותך לאדם מושלם כדי למצוא חן בעיניך. אלא חבר, הוא מרים אותך כשצריך, הוא מפרגן לך כשיש על מה, אבל הוא גם מאיר את תשומת לבך מתוך אהבה ודאגה כשיש צורך.
על מנת שתהפוך להיות טוב ומתוקן יותר ונעים יותר לסביבתך. אז חבר המבקרים, אני מזמינה אתכם להגיש מכתב פיטורין לשליטה וביקורת, ולהחליף משקפיים, ואולי גם איזו עבודה ללמוד ולהתבונן בטוב של האדם ובתיקון של עצמכם. ורק כשמבקשים מכם חוות דעת אמיתית, תאירו את דרכי חבריכם בעדינות ולא ההפך. כך, לא רק שלא תאבדו חברים, אלא תמגנטו אנשים טובים שיהיו סביבכם, ותשפרו את רמת צביעות הרצון שלכם מחייכם. ואני תמיד כאן לעשות איתכם עבודה, כדי שתהפכו להיות הגרסה הכי טובה של עצמכם. בהצלחה.